לצד מאות אלפי החרדים שהפגינו בתחילת השבוע נגד הגיוס הכפוי לצבא, הפגינו בתל אביב עשרות פעילים בסולידריות עם הסרבנות החרדית. נשאלת השאלה, מה מחפשים פעילי שמאל במאבק יחד עם קבוצה שנראה כי אין רחוקה ממנה מאידיאולוגיה שמאלית רדיקלית? לא נמית ולא נמות בשירות הציונות. זה לא שמאל רדיקלי וזה לא עניין של חרדים מול חילונים. אנחנו בדעה שהאופי המשטר צריך להתחלף ממדינת ישראל, ממשטר ציוני למשטר דמוקרטי. במשטר דמוקרטי יש מקום של כבוד לכל הקהילות, בין היתר גם לקהילה שהחירות הרוחנית שלה היא דתית, ומי שיש לו חירות רוחנית לא צריך לכפות אותו לגיוס, כמו שפלסטיני יש לו זהות לאומית ולא צריך לכפות אותו, וכמו שכל אדם אחר. גיוס בכפייה זה לא אמור להיות במדינה שלנו, ולחרדים אלה הם עדיין מקום שיתאים להם בצבא לדעתי, והדרך שלהם תורמת מספיק למדינה. השיתוף פעולה שלנו הוא יחד עם הקבוצות שמעולם לא הכירו במדינה, לא לקחו ממנה לא ביטוח לאומי, לא שום זכות כלכלית. להפגנה היום בירושלים הצטרפו גם משאר הזרמים. זה אומר ששאר הזרמים אימצו את הפרינציפ של הקבוצה הרדיקלית והלא ציונית, ולא ההפך. כי מעדיפים להיות בקריה ומעדיפים להשתמט, מעדיפים נגד צה"ל, במקום לעזור לנו. אבל אם החרדים היו מתגייסים, לא היית עושה שירות קרבי? בטח שאתה עושה שירות קרבי. נו, אז זה לא בא בערך חשמלך. גם הם עושים שירות קרבי, כולם תלו שירות קרבי. השבוע הצהירו חרדים הגרים בהתנחלויות כי הם מבקשים להתפנות מהשטחים בעד פיצוי, וכי הם תומכים בחרם על מוצרי ההתנחלויות. ייתכן שבתיקו המשתק בין ימין לשמאל, למאבק הזה יש פוטנציאל לשיתופי פעולה מפתיעים.